שלום לכולם. בסרטון הבא נדגים כיצד מעדכנים ימי אספקה לספק. נכנסים למסך ניהול ספקים שמופיע בתפריט מצד ימין, ובוחרים בספק אליו נרצה לעדכן את ימי האספקה. בכרטיסייה שנפתחת בוחרים בלשונית ימי אספקה. במסך הזה ניתן לעדכן את ימי האספקה שלכם. במידה ויום האספקה של הספק הוא יום שלישי, אתם לוחצים על יום שלישי ומפעילים את הכפתור. זהו, עכשיו המערכת יודעת שביום שלישי זהו יום האספקה שלכם. בשתי השורות למטה תצטרכו לעדכן עד מתי ההזמנה יכולה להישלח. כלומר, הזמנות ליום ג' מתקבלות עד יום, לדוגמה, שני, בשעה 4. כמובן שהנתונים משתנים מספק לספק. במידה ותרצו להוסיף יום אספקה נוסף, תעשו זאת באותה הדרך. לדוגמה, תרצו להוסיף שיש לכם יום אספקה נוסף ביום חמישי. אתם לוחצים על יום חמישי, מפעילים את הכפתור ומזינים עד מתי ההזמנה יכולה להישלח. לדוגמה, עד יום רביעי בשעה 4. כך תוכלו לעשות על כל יום אספקה שלכם. לדוגמה, הזמנות ליום ראשון נשלחות עד יום שישי בשעה 12. זהו, התקנו את ימי האספקה. כאן תוכלו לראות שימי האספקה שלכם הם ראשון, שלישי וחמישי. בשורות האלה כתוב לנו עד מתי ההזמנות נשלחות. מעכשיו בכל פעם שתבצעו הזמנה, המערכת תדע מתי יום האספקה הבא שלכם, וזהו יום האספקה שיופיע בחלק העליון של ההזמנה.